היי, אני קרין אהרון ואני סופרת, ואני רוצה היום לענות על שאלות מיוחדות שקיבלתי מבית ספר נווה מדבר בקיבוץ חצרים, שמארח את ילדי באריה, וקיבלתי שקית עם שאלות שעל רובם לא הספקנו לענות במפגש. אז עכשיו אני פשוט אשלוף ואענה על כל מיני שאלות בצורה אקראית, כי הבטחתי להם שאני אעשה את זה בהמשך לסרטון הקודם שהם ראו. אז אנחנו נתחיל. אני לא אגיד את השמות של הילדים שביקשו את השאלות, כי בכל זאת זה נספר. אוקיי, שאלה ממש חמודה. האם כיף לך להיות סופרת? אז התשובה היא כן, מאוד כיף לי, אחרת לא הייתי עושה את זה כנראה. אבל זה לא פשוט, גיליתי שזה הרבה יותר מורכב ממה שחשבתי, אבל אני מאוד מאוד נהנית. אני נהנית מכל החלקים של זה, אני מאוד מאוד אוהבת לכתוב, והלוואי והיה לי יותר זמן לכתוב. אבל אני גם מאוד נהנית מהביקורים בחנויות, ואני מאוד נהנית מהביקורים בבתי ספר. המפגשים בבתי ספר זה בערך הדבר הכי כיף שאני עושה. אז בגדול אני מאוד מאוד אוהבת, אבל יש דברים שהם קצת מעצבנים, גם בלהיות סופרת, כמו למשל שאני כל פעם צריכה לשלוח את מה שאני כותבת, ולקוות שיסכימו לפרסם את זה. גם אחרי כמה ספרים, עדיין אני מקבלת הרבה תשובות שליליות. אז זה קצת מבאס ועצוב לפעמים, אבל עדיין אני מאוד מאוד נהנית. גם מעצם הכתיבה, גם אם לא קיבלו את זה. אוקיי, עוד שאלה. רגע, לא מצליחה להבין את הכתב. באיזה גיל התחלת להיות סופרת? אוקיי, אז התחלתי להיות סופרת בגיל 42 בערך, זאת אומרת התחלתי לכתוב בגיל 41, אבל עד שהספר יצא כבר הייתי ב-42, שזה קצת מאוחר, אבל כמו שאני אספרת במפגשים, אני כתבתי גם כשהייתי ילדה ונערה, וכתבתי במשך כל השנים, פשוט לא פרסמתי את זה, כתבתי את זה עבור עצמי, כתבתי כי לי זה מאוד מאוד היה כיף לכתוב, אבל לא חשבתי שאני אהיה סופרת עד גיל 42. אז הנה, בהמשך לזה, כמה שנים את סופרת? אז אני כבר 6 שנים, זאת אומרת, הספר הראשון שלי, הנה הוא פה, גנים טובים, יש פה ממש כל הספרים שלי, אז זה הספר הראשון, יצא לפני 6 שנים. אוקיי. עכשיו ככה, האם הילדים שלך אוהבים את הספר? ואיך הם הגיבו אז הילדים שלי באמת, השמות שלהם בספר, ולקחתי המון סיפורים אמיתיים שלהם, ושילבתי בסיפור כל מיני דברים שהיו ובלגנים שהם עשו בתור ילדים קטנים, אז הם מאוד נהנו וצחקו. אבל היה קצת מצחיק שהבת שלי קיבלה כל מיני שאלות מילדים ששאלו אותה אם באמת יש לה מחברת קסומה, ואם יכולה לבקש עבורם דברים, אז הם נורא נהנים מזה, וזה כיף להם, אבל אין להם באמת מחברת קסומה, כי זה לא באמת הם. אבל הם, את האמת, הם גילו שהשמות שלהם בספר רק אחרי שהוא כבר יצא לאור. הספר הראשון בסדרה הזה. לעומת השבט האבוד, רק כשהוא יצא, אז הם גילו שבעצם השמות שלהם בספר. רק מיקה ידעה, דניאל וירדן לא ידעו. אוקיי. למה בחרת לקרוא לספרים שלך בשמם? אוקיי, אז נתחיל בעצם בספר הראשון, תעלומת השבט האבוד. למה בחרתי את השם הזה? כי זה הכי התאים לי, כי פה באמת יש איזשהו סיפור על שבט אוסטרלי אבוד, וככה רציתי לשלב את זה, וגם לא רציתי לחשוף יותר מדי ממה שקורה. בספר השני, אני אביא אותם גם, המאבק על הגבעה הירוקה זה ממש התאים לי, כי בעצם הם עושים מאמץ להציל את הגבעה הירוקה, זה התאים לי, והשונית בסכנה זה גם ממש ממש ברור, כי באמת שונית האלמוגים בסכנה. ולא רציתי לעשות את כל השם הארוך, שונית אלמוגים באילת וזה, אמרתי השונית בסכנה, בסוף בארץ יש לנו שונית אחת של אלמוגים. אז ככה כתבתי, והסדרה נקראת שומרי המחברת, כי בעצם חיפשתי משהו שהתייחס לתפקיד של הילדים, בעצם הם הגיבורים ולא המחברת, אז דווקא רציתי שהמחברת תהיה פחות בפרונט, נראה לי במרכז של השם, ולכן התייחסתי דווקא לילדים, שהם שומרי המחברת, שזה התפקיד שלהם. האם את אוהבת לכתוב את הספרים שלך? כן, אני מאוד מאוד אוהבת לכתוב, אני נהנית ואני ממש מחכה שיהיה לי זמן, אולי אחרי הסרטון הזה אני אמשיך לעבוד על ספר 4. אז הנה, האם את רוצה להוציא עוד הרבה סדרות של ספרים? אז אני מאוד רוצה, יש עוד סדרה שכתבתי שאני מקווה שתצא מתישהו, ועוד סדרה שכתבתי, אז כבר כתבתי כמה שאני לא יודעת אם אי פעם יתפרסמו, אבל כן, יש לי תמיד עוד רעיונות ואני רוצה לכתוב עוד ועוד וזה כיף לי. ונעשה שאלה אחרונה לסרטון הזה.
כמה זמן לוקח לכתוב ספר ולהוציא אותו לחנויות? אז זו שאלה מאוד מאוד טובה, כי זה משתנה מספר לספר. יש ספר שלקח לי לפעמים חודש לכתוב, יש ספר שאני יכולה שנה, זה מאוד מאוד משתנה. אני כותבת בדרך כלל את הספר עצמו רק אחרי שאני מתכננת ויודעת מה קורה, ואז הכתיבה הולכת לי יותר מהר. אז זה משתנה. את הספר הראשון, תעלומת השבט האבוד, אני תכננתי במשך כמה חודשים, וחשבתי ככה ועשיתי ככה תוכניות, ואז לקח לי בערך חודש לכתוב אותו. אבל מאז שכתבתי אותו עד שיצא לאור לקח 3 שנים. ומצד שני, הספרים האחרים, נגיד השונית בסכנה, מהרגע שסיימתי עד שהוא יצא, זה לקח חצי שנה. זאת אומרת, זה נורא נורא משתנה, וזה מאוד תלוי בהוצאה לאור, שהיא זאת שמחליטה בעצם איזה ספרים לפרסם, מתי לפרסם, זה בעצם החלטות שלה. אני כותבת, מעבירה את זה להוצאה לאור, וכשהם מחליטים שהגיע הזמן, אז הם מתחילים להזיז את התהליך הזה. אז אני רוצה לסיים עכשיו את הסרטון הזה, ואני מבטיחה לעשות עוד סרטונים, ואני עכשיו אנסה ללכת ולהתקדם קצת בספר. תודה, ואם יש לכם עוד שאלות שמעניינות אתכם, אתם יכולים ויכולות לכתוב לי בתגובות, ואני אשמח לענות. להתראות בינתיים.